שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-23 ל-30 ביוני 2018. אוי, העיר חמה, חם גם מזג האוויר. אוי, העיר חמה. לא זוכר את ההמשך של השיר, אבל זאת התחלת השיר של איתמר רוטשילד שמדבר על הקיץ בתל אביב. וחם, חם, חם ומתחמם והולך. דובר בעולם האסטרולוגי לא מעט על ה... חודשים הקרובים עד אוקטובר, דובר על נסיגת מרס בדלי, על זנב הדרקון, בקרבה פנומנלית לכדור הארץ מבחינה אסטרונומית. ודובר על זה שתמיד מגיעים מבצעים ישראליים או מלחמות ישראליות היסטורית בזמן שמרס יוצא מהנסיגה שלו. אוטוטו, כלומר, סוף הקיץ, אוגוסט. אבל עד... אוקטובר, תחילת אוקטובר, מרס לא יצא בעצם מהצל של עצמו. אז בואו נסביר קצת מה המובנים האלה. מרס הולך קדימה בשמיים בתנועה רגילה, ופתאום הוא נעצר. הוא מתחיל ללכת אחורה. ואז הוא נעצר, ואז הוא חוזר קדימה. בשביל שתבינו למה זה נראה ככה שהוא הולך אחורה בשמיים וחוזר קדימה, תחשבו על שני מסלולים. עם מכוניות במהירויות שונות, וכאשר אנחנו מהירים בעצם מהמכונית שלידינו, זה נראה לנו כאילו ילכת אחורה. וכאשר המהירות שלנו שווה, אנחנו נראים כאילו אותה מכונית עומדת במקום, וכאשר היא מגבירה מהירות, תלך קדימה. קצת בשביל לסבר את האוזן, למה נראה בעצם שכוכב הולך אחורה בשם? אבל עבורנו אלה שינויי כיוון, שינויי כיוון בקשר למקומות שהתכוונו להגיע אליהם, הפעולות שלנו, המטרות שלנו, היוזמות שלנו. והזמן הזה מביא איתו תחושת נחיצות, ולא רק תחושת נחיצות, תחושה שאנחנו צריכים להתגבר, צריכים לגדול, צריכים להתעדכן. אין סבלנות בזמן הזה. ואנחנו הרבה יותר ערניים. הרבה יותר חדים במקום הזה שבה נמצאת הנסיגה. אצלי למשל, זה בבית ובמשפחה. אצל אשתי למשל, זה מול השמש שלה. אז היא מאוד אג'י בגלל זה. ואני בכל הנושאים המשפחתיים, הביתיים, גם מאוד אג'י. צריך להיזהר מקונפליקטים, צריך להיזהר ממריבות סתמיות. צריך להיזהר מאגרסיביות במקומות האלה, וצריך גם להבין שבמקום הזה יש תחושה שצריך להתקדם קדימה, בתחומים האלה שזה יושב בהם הנסיגת מרס, איפה שיושב אצלכם מזל דלי במפה, ושגם בגלל אותה תחושת דחיפות יש אפשרות או סכנה לצעדים נמהרים מדי קדימה, לא בשלים, רגשית מספיק, ואז אחרי זה מה קורה? אנחנו חושבים שטעינו, או שזה עדיין בוסרי ולא משתרש, ואנחנו צריכים ללכת צעד לאחור. אותו ריקוד של צעד קדימה, צעד לאחור, מאוד אופייני לתקופה הזאת בקיץ, מה שכמובן מגביר את התסכול, יכול להגביר את העצבים, אז מה שנקרא להבין מראש שזה המשחק, אלה כללי המשחק, ולהגביר את השלווה שלנו, נקראת. רק כדי לסבר את האוזן, מרס נכנס אל הצל שלו, הצל בעצם זאת המעלה שאליה הוא יחזור כאשר הוא הולך אחורה. אז הוא נכנס אל הצל שלו ב-12 למאי. הוא נכנס לתנועה אחורית, נכנס ב-12 למאי לצל שלו ב-28 מעלות גדי. ב-26 ביוני הוא מתחיל בתנועה אחורית. ב-26 ביולי הוא יהיה בשיא הנסיגה שלו ובמולות עם השמש ובקרבה הכי גדולה שלו לכדור הארץ, ותכף נדבר על הזמן הזה של סוף יולי. ואז ב-26 לאוגוסט הוא יוצא מהנסיגה שלו ב-28 גדי ומתחיל ללכת קדימה, ואז הוא יישאר בצל שלו עד שהוא יגיע למעלה שבה הוא התחיל ללכת אחורה, זה יקרה ב-8 באוקטובר, 9 מעלות דלי. אז מעכשיו ועד אוקטובר אין לנו לגמרי שקט. אחרי סוף אוגוסט זה הולך להיות יותר נעים ויותר קל, והזמן החם ביותר זה סוף יולי, וזה זמן עם סכנה אמיתית
אגרסיביות, מאבקים, תחושות נפיצות שיכולות לעלות על פני השטח. זה שמרס יושב על זנב הדרקון בזמנים האלה, מביא עניינים לא גמורים מהעבר, מביא נושאים קרמטיים שאנחנו צריכים להתייחס אליהם ולגדול דרכם אל השולחן. זה שזה יוצא במזל, במזל לי, מביא את כל העניין של הצורך למצוא את מקומי בקבוצה, מה אני תורם לקבוצה, עבודה עם קבוצות, התחברות לקבוצות אולי כדי לחבר, כדי לקדם רעיונות משותפים ודברים שיעשו את העולם הזה למקום יותר טוב, או מרד בקבוצה, מרס בדלי, ויציאה כנגד התפקיד שלי בקבוצה. הדבר הכי טוב שיכול לצאת מהמרס בדלי הזה, זה שאני בעצם עובר תהליכים של המוח הגבוה שמסבירים לי מדוע החלק הבהמי שלי מתנהל כפי שהוא מתנהל, ואני מסוגל להתעלות אל מעבר לאותם יצרים ואותם צרכים. ולהתקדם באמת קדימה. עכשיו, הדבר אולי הכי חשוב לגבי מאדים הזה, וההשפעה המאוד גדולה שלו הקיץ. הקיץ הזה הוא חם במיוחד. תזכרו שמאדים זה כוכב המאבקים, כוכב המלחמות, כוכב היוזמה, כוכב האנרגיות הגבריות. גם כוכב עם המון אנרגיה יצירתית. של יצירה, גם במובן האומנותי וגם במובן הכללי של העניין. אנחנו יכולים לקחת את הקיץ הזה כדי להתחיל את הדברים שרצינו להתחיל מזמן. כדי סוף כל סוף לעשות את ההתקדמות הזאת. אבל אוי לנו אם ניתן לתסכול וזה שדברים לא מתקדמים בקצב, או למאבקיות, או לאגרסיביות, ולעצבים לנהל אותנו בזמן הזה. אני עוד משהו להגיד לכם על זה. מבחינה אסטרונומית, מרס נמצא מחוץ לתחום. מה זה מחוץ לתחום או out of bound? השמש היא הכוכב הגבוה ביותר בשמיים. כל הכוכבים הולכים, מגיעים עד הגובה שלה בשמיים. הם כאילו תחת שליטתה בכיפה השמימית. כאשר כוכב אחד מעז לעלות מעבר לגובה של השמש, זה נחשב כאילו הוא רדיקל חופשי. הוא פועל ללא מרות. זה מה שקורה למרס בקיץ הזה. הוא הופך לכוכב מחוץ לתחום ומשתחרר מכבלי מרותה של השמש ויכול לפעול ולעשות מה שבא לו. יכול להביא את עצמו החוצה בצורה לא מרוסנת וריסון. זאת מילת מפתח בקיץ הזה. איך לנהל את האנרגיה, זאת מילת מפתח. איך להביא לדברים אופי אסטרטגי יותר, פחות אימפולסיבי, זאת מילת מפתח. זה דבר אחד. והדבר אולי הכי דרמטי, זה שהמרחק של מרס מכדור הארץ הוא בדרך כלל משהו כמו 140 אלף מייל, אם אני לא טועה. בתקופה הזאת הוא נמצא 35 אלף מייל בלבד מכדור הארץ. כלומר, תחשבו, 150 אלף מייל, 30 אלף מייל. פיזית, אסטרונומית, ההשפעה שלו כל כך יותר חזקה שאנחנו מרגישים את זה כולנו. ואם אנחנו לא מרגישים את זה בעצמנו, אנחנו מרגישים את זה דרך אנשים שמרגישים את זה בעצמם במפות שלהם. כפי שאמר מוריס פרננדס בווידאו המצוין של הארגון הבינלאומי לאסטרולוגיה מקצועית בנושא שהיה לפני שבוע. אז ככה, זה קצת על נסיגת מרס. רציתי לדבר איתכם באופן יותר פרטני, בוא ניגש לשבוע. יום ראשון, 24 לחודש, סליחה, יום שבת, 23 לחודש. יש לנו שמש במרובע לחירון, יום רגיש, יום שאנחנו צריכים להיזהר לא להיפגע ולא לפגוע. אמנם השמש והירח בטריין, במשולש, זה יום שהאנרגיות הטובות גם יכולות בעצם לזרוח. כל עוד אנחנו נותרים רגישים, לפגיעות שלנו ולפגיעות של אחרים. סליחה. יש לנו מולות לאורנוס ביום הזה, ובכלל מולות בין מרקורי לפלוטו ביום הזה. כל העניינים התקשורתיים עולים על הפרק. כל התוצאות הרגשיות של אותם מילים עולות על הפרק.
ההתפתחות הרגשית והתובנות שנובעות כתוצאה מרעיונות חדשים או מידע חדש שאנחנו נחשפים אליו. יכולות להתגלות לנו כל מיני מערכות נסתרות או דברים נסתרים בזמן הזה. אנחנו יכולים להבין דברים במקומות שהבנו פחות לגבי עצמנו, לגבי למה דברים קורים לנו בחיים, למה אנחנו מתנהגים בצורה מסוימת או למה אדם בחיים שלנו מתנהג בצורה מסוימת. סליחה. בכלל זה יום כזה של מערכות יחסים, יום שבת, ובמיוחד בערב יש צמידות בין הירח בעקרב לבין יופיטר. לילה מצוין לחוויות אינטימיות, סוערות, רק תיזהרו לא להיות טוטלי מדי. 24 לחודש, יום שהוא לא כל כך מתאים להיות יום ראשון, הוא יותר מתאים להיות כזה יום שישי אחרי הצהריים. זמן דווקא מצוין ליהנות בו ולהירגע בו, אם אתם יכולים. אבל מבחינה מחשבתית זה יום חזק מאוד, יום אינטרוספקטיבי ויום מדויק מאוד, ויום שאנחנו יכולים למצוא את התשובות שלנו בפנים. ב-25 לחודש יש לנו מרובע מדויק בין ונוס, כוכב מערכות היחסים והאהבה והסיפוק, לבין יופיטר שמרחיב ומגדיל את הכל. אנחנו צריכים להיזהר לא להיות אקסטרווגנדי מדי, לא להיות לא דיסקרטי מספיק, לא להיות מרוכזים בהנאה שלנו יותר מדי, ולא אופטימיים מדי, לא גדולים מדי, אלא מקצועיים ומדויקים. ב-26 לחודש, יום שלישי, יום עם הרבה פעילויות, יום שיכול דווקא להביא אנרגיה טובה, זה גם היום שבו מרס נכנס לנסיגה. מה שכן, אחרי הצהריים אנחנו יכולים להרגיש מבולבלים או קצת מותשים, אחר הצהריים צריך להיות יותר עדינים עם עצמנו. יום הביאי, ה-27 לחודש, יום שאפשר לחדש בו דברים, יום שאפשר להכניס קצת פלפל לשגרה, לנסות דברים, להעיז דברים. 28 לחודש, יש לנו ירח מלא בשמיים, ירח מלא בצמידות, לשבתאי, במרובע, לחירון והג'יה, ומה כל זה אומר, וב-150 מעלות לראש הדרקון. כל זה קורה ב-6 מעלות גדי. תשמעו, זה לא ירח מלא כיפי. ממש לא. זה ירח שמדבר על להסתכל על החיים כמו שהם, להסתכל המציאות בעיניים, לראות את הפצע, לראות את הקלקול, לראות את מה שצריך לתקן, להתחיל בתהליכי הריפוי, לאתגר את עצמנו במקום הזה, ובמיוחד להוציא מהחיים שלנו דפוסים, התנהגויות, אנשים, דברים שהם כבר לא רלוונטיים עבורנו, הם כבר לא שווים את מה שהם היו שווים בעבר, הם לא מביאים את אותו סיפוק, אותו נחמה, אותו רווח. במובן האסטרטגי אלה דברים שצריכים להתנקות החוצה. יכולה להיות הרבה פעילות כזאת סביב הירח המלא. זה גם זמן שהוא סי אנרגטי, ולכן אנחנו נרגיש את הצורך לעמוד בחוקים, את הצורך לקחת אחריות, את הצורך להוציא מעצמנו דפוסים שהם לא טובים לנו ביתר סט בזמן הזה. פשוט להביא את עצמנו לחיים יותר בריאים, יותר היגיינים, שיותר מכירים במגבלה האנושית שיש לנו, שיותר מכירים בבלגן ובכאוס שיש מסביב, ויודעים איך לפעול איתו בצורה יותר ריאליסטית. הלילה של יום חמישי הוא לילה מצוין ליהנות בו, לילה מצוין לצאת בו, לילה מצוין גם להיות בו בטבע, אם לצאת לטיולים זה העניין. יום שישי, 29 לחודש, יום אינטנסיבי וטוטלי, לא לעשות אותו דרמטי מדי. בכלל, יום רגשני, היום שישי הזה. וקחו את הדרמה למקום כיפי. מרקורי, כוכב התקשורת שלנו, נכנס לאריה הדרמטי והתיאטרלי באותו יום. קחו את זה לשמחת החיים, לז'ואה דה ויבר. ואם כבר תיאטרלים ודרמטיים, תלכו על הצד היותר שמח והמשעשע של החיים. פחות על הצד הקודר. יום שבת, ה-30 לחודש, יום לא יציב, יום של שינויים, יום שבו בעצם יכולה להיות לנו יותר קשה ההחלטה
ומצד שני הרצון שלנו להתקדם כבר ולעשות כבר יכול להיות חזק מאוד. יש לנו T-square בין אורנוס למרקורי. הרגשות שלנו יכולות להיות במקום אחד, הראש שלנו במקום אחר, ואנחנו יכולים להיות תקועים באמצע. חכו ליום ראשון לעשות החלטות, ואם צריך להתקדם, להתקדם. בכל מקרה, להשקיט קצת את המוח ביום שבת, בצורות בריאות כמובן. זה פחות או יותר מה שהיה להגיד. תודה על התגובות, תודה על השיתופים, תודה שאתם עוזרים לי להפיץ את הסרטונים האלה לשיעורים, לשאלות ולייעוצים אישיים. אתם כמובן מוזמנים לפנות אליי כאן בועז פיילר, שיהיה לנו שבוע מצוין, ותודה שצפיתם להתראות.